עונה חדשה עם השריקה של שמואלביץ' בביתר ירושלים בשחור היום. גזל נסה להכניס כדור עומק, בדש לוקח את זה מול פרשי, עובר אותו, פועט פנימה, שער ראשון אחרי 40 שניות. ברק בדש, מסירה פנימה, בדש יודע איך להתנהל עם הכדור, וברשי פשוט לא מסוגל לחסום אותו, לעצור אותו. בדש שולח את הכדור לפינה הרחוקה, וזה 1-0. כן, הייתי אומר. ואם אנחנו חוזרים לרן לוי, אנחנו רואים שה... בוא נחזור אחר כך כאשר בדש נותן את הכדור אחורנית, למרות שהבוחצרה רצה אותו, והנה לנצ'ה מקבל, ולנצ'ה כובש. 2-0, אחרי 9 דקות, וכנתיים כל התחזיות המוקדמות מתממשות, כאשר קריית שמונה, אם אני לא טועה, בפעם הראשונה בהיסטוריה שלה, מצליחה לכבוש 2 שערים ב10 הדקות הראשונות. אבל לאחר מכן מויאל עובר פשוט שחקן שחקן על קר הדשא בעקבות הלחץ מהתוצאה, ומחלק להם הוראות. ריקן לוקח את הכדור, מנסה את הביטה מרחוק, יופי של שער! אבי ריקן! אנחנו בדקה 12 של העונה החדשה, אבל אני כבר מבטיח לכם שזה יהיה אחד מהשערים היפים של העונה. אבי ריקן, שכבש 4 שערים בעונה שעברה, כולם בשמונת המחזורים האחרונים, וכולם אחרי... מגיע לטסבסקי ומגרה לשבילי מהר עם הכדור הזה לערן לוי. מגיע אליו, ערן לוי מנסה להגיע למצב של בעיטה, נחמני הולך על הריבאונד, אבל הכדור בסופו של דבר בידיים של השוער הזה, דני עמוס. שוב יש הצטרפות, הייתה פה גם המסירה, ועכשיו היה ניסיון טוב, ועכשיו יש גם בעיטה לעבר השער. מטוביץ' מוצא את הכדור בצד שמאל, חזר יפה מטוביץ', הוא מכין את הכדור לאבו חצרה, שבועית ישר אל האגרופים המושטים של הרוץ. כן, אם בדקות הראשונות ראינו את הפריצות דרך המרכז, עכשיו אנחנו רואים את זה מהצדדים. הנה בא כדור הקרן. נחמני מגיע ראשון לכדור הזה. עכשיו מגיע תיאט? לא. שהשופט שמואלביץ' ראה יותר טוב, בממד הכי קרוב שאפשר, מגרלשווילי. נעשה את הביטה לעבר השער. יד יותר, זה לא יד? יד ברורה. מה זה? זה יד, זאת בעיטה לעבר השער, זה יד מושטת, זה נגיעת יד, וזה צריך להיות פנדל. מושטת. ערן לוי, אני אומר לך, ליבת מכאן, הנה עושה את הדבר הנכון, בשם שינוי, ונותן את הכדור למגרלשווילי, מקפל אותו בחזרה! או, זה היה קרוב לאחד השערים היפים. מספרת, הכדור קרוב מאוד אל העמוד. אבל ב-27 דקות בלי שער כאן, מה קורה? הרוב, הנה זה כמעט בא לנו מהראש של חסרמה. דיאמנט נכנס טוב לרחבה, דיאמנט מקבל את הכדור בחזרה, אבל זה נבדל, זה נבדל. לדעתי הוא שרה גול כי הוא קיבל את הכדור משחקן של קריית שמונה, והוא צודק. הכוון הניף את הדגל, השופט אישר את השער, היה דגל של הכוון, אבל השופט נותן לביתר ירושלים שער שוויון מהרגל של דיאמנט. כרטיס צהוב גם לבני בן זקן. בואו נראה מה קרה כאן. לא, לדעתי נבדל. הכוון מרים את הדגל, ואני לא ראיתי. ריקן מוסר את הכדור, כנראה שהוא חשב שזה בא משחקן של קריית שמונה, אבל אנחנו רואים עכשיו בהילוך החוזר שזה דווקא ריקן מוסר, ואם זה ריקן, אז זה... רגע, בואו נראה אבל את רגע המסירה שוב. בואו נריץ את זה קדימה, הנה רגע המסירה של ריקן. לא, נבדל, הוא חשב כן, שמי הוא... שמוסר את הכדור זה רוטשט, אתה רואה, הוא עומד עם הפנים. לא, כן. יש כאן נבדל ברור, אבל אולי... נעשה פה אולי קצת צדק משום שהשופט הזה. ועל מה אלי כהן כועס?
כן, אלי כהן מורחק, הדס, מה קורה שם? ממש ברגעים אלה, בדיוק לאחר שאלי כהן פשוט זרק, הטיח ברצפה בקבוק מים והתווכח עם השופט, שמואל לויט פשוט אמר לו תעוף החוצה. אבל על מה אלי כהן כעס כל כך, הדס? על העבירה שבעצם נשרקה לחובתה של קבוצתו. קריית שמונה עכשיו הובילה 2-0 אחרי 10 דקות, ועכשיו 2-2, ונותרו לה 2 דקות בתוך תוספת הזמן כדי להשיג כאן בכל זאת ניצחון. משאיר את הכדור לחסרמה, וחסרמה בועט וזה נכנס! 3-2 לקריית שמונה! יש לנו פתיחה דרמטית, יש לנו סיום דרמטי! הראש לא יכול היה לעצור את הכדור הזה שהוסט על ידי החומה, אבל השער הזה יחשב כמובן לסל חסרמה שבועט. הנה שריקת הסיום, 3-2 לקריית שמונה, מתח של שערים בפתיחה, 2 שערים בתוספת הזמן, שער שוויון של ביתר ירושלים מנבדל ברור, אבל חסרמה בעזרתו האדיבה של מויאל מצליח לכבוש את שער הניצחון ולתת לאלופה ספתח של 3 נקודות.